Aber Ante ist der Tarich auf Dalet. Und ab Kamu und Kamu Sachen, was wir machen Sachen, was wir gefühlen, was wir schaust, was die Missparis auf Dalet. Es ist nur Esrin und Arba am Matnes gehen. Können wir können erwischt halt aus, Esrin und Arba am Matnes gehen. Und Kamu in Echil. Und Kamu, wer darf, wo hat er jetzt ein Kiff hier? In Echil, wie kann man gehen? Kanaim, oder bis die Jahre, die Schmeier. Ah, Pille Plus. Sie tun das ab, jeder eine zum Glach. Wie wird das mit dem Gander bei Kiewe? Du, die Gemüse, so, ich habe nicht gelegt, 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 ich habe nicht gelegt,
Wer hat gebote Teil? Wer hat gebote Teil? Hat er gesagt, dass die Steine, die Gemüse auf Heiler, so kennen seine Sachen lernen. Die Englisch, ich fordere mich von Englisch, ich kenne alles, was ich kenne. Die Tatatuli, ma um ja da. Loa, die du machst um ja da. Die Tatatuli, ma ist du a Gemüse, zwei Plätze in der Straße, die suchen wie. Schmoinim, Talmidi, Moilo, Elihide, das suchen. So die Gemüse, zwei Plätze in der Straße. Eine, die Gemüse. Was ist das? Was ist das? זה לא שאלה שלי, שאלה ששאלו את זה כבר.
כן, תגיד לי שתי דברים, שלוש דברים. איפה זה כתוב? מי שאל את זה ומה התשובה? יש לי שאלה עצומה, סתירה בתויר. כבר סתירה אין זה תויר. היינו שתיים, וקראי לה גודוי לה גיבוי ואמרו שלא ייסו פוני, שלא ייסו פוני. היינו שתיים, ייסו השם פונו ריילר. לפני שעונים לחשוב טוב, איפה זה כתוב? מי שאל ומה התשובה? לאט, שטר שטר, בבקשה. טראמולי צ'אס. יפה, קודם כל, המספר נכון. מניון אלו מוליק, יש טועים בזה. אוקיי, תחי זה. גרעי אם אפשר לפי הסדר של בשאס, איפה זה פעם ראשון? פרוף, אז איזה דעת? פרוף. הוא מהם? בייס. מי שאל את זה? מי סיפר לנו שהוא שאל את זה? דורש רב אוויר. זים נינו מהלו משמע... רבאמה, וזים נינו מהלו סיפר. שהמלוכים, איזה מלוך מולה, זה גם מלאך אשור וסרבון, אבל לא יודע. אומרים מלאך אשור וסרבון, אבל לא יודע. בואי אני שלא יתנו. מה התשובה שם? יפה. פעם ראשונה, צלחנו. ממשיכים להתקדם בשעה, שעה סיגנו. מושמיד חשונה. את זה אני מבאס. למטה, זה לא. כן, נכון, צלחנו. התשובה כבר גם בידי ביאבו. שתיהם צודקים. שתיהם צודקים, ברוך השם. אין טועה ואין טועה, את זה אין זה טועה, וזה גם חי, הכל בסדר. נו, מי שאל שם את השאלה? לא יגיד יורס. בואי נשאלו אלום. בואי נשאלו אלום, חנה חזריה. לא יגיד יורס, חנה את מי את רם גמליאל. מה התשובה? יש שם שתי תשובות בגמר. תשובה אחת, נית פלאו, רבי יויסי, מה הוא אמר לה? אני לא יודע לך את זה, אבל... כי גמר... אבי לא חדשה לך מגמור איפה? מידי עין, בואי נשאלו אלה, מה? אשרייכם ישראל, אשרייכם ישראל, אשרייכם, ואשרי תלמידייכם, ותלמידי תלמידייכם. איפה הגמרא מספרת שמישהו אמר, שהייתי, שמישהו... חגיגה תסבור. יזהר אתה מתבאס. יפה מאוד, אם הכהנת זה טוב. אז הוא אומר, דין אף ובפן, נכון? יפה מאוד, זה נגיד. אשרייכם עברו מביני שיוצאו ילודו בן ארוך מחלוציכו. איזה סיפור יש לנו על ילודו בן ארוך, עוד סיפור ידוע על ילודו בן ארוך, עם החיים... החודש הזה לכם, החודש של ילודו, ילודו בן ארוך, פורים נפלויים, נוראי, סייעתי לשמע, מה התשובה בדין דפה, אני לא זוכר, מי שאל שם את השאלה, מי שאל שם את השאלה? אנשי אלכסנדריה שאלו את השאלה הזאת, הם אמרו, כן, שהם אמרו דבר כזה, פילי פלויץ, רבוי סייט, מה לוני יויד לאמה? מה לוני יויד לאמה? מה לוני יויד לאמה? אשרייכם, אשרייכם ישראל. אפשר להמשיך? אפשר להמשיך? בוא. עדיין גודל. עדיין גודל. עדיין גודל. אתם פיילה, איבני זודים, ברוך השם, ממש הקידיש השם, זיידו, פילי פלויץ. איפה כתוב שס בשס? שעשי, יו? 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 שעשי, מי שס לשס? מי שס לשס? חגיגה. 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 אני רואה, אני רוצה לזה.
אני עשר תקון הספיק הנזר הספר, לאט לאט, עשר תקון הספיק הנזר הספר, שטעת ושטעת ושטעת, נו, איינס, בזה מילה איינס, תקריא את הספר, כן? שנה וחמש, גוזנור, מין לכם בשבס, פיין, גוזנור, חבוז אפנו מין לכם בשבס אקסטר, יויש ויקרוניס, זה שסכרו נויס, רשות סייפרי, שמודת לגון עם עבירה ברצה, נו, קודם במין לכם בשבת, בשעני וחמישי יושי בשעני וחמישי טיצה, אחרות, אחרות טיצה דורייסי, לא? בפייפי זה דרילת, מה אתם מושנות? חילשים חילשים, מתי לוחם שיעים? Aber wenn du mit Kik tun, dann sagst du, zähnlige, zähnlige in Gelad. Und dann sagst du, zusammen mit Behirr, zusammen mit Klugheit, und ich säufere im Oisje, bei Teure Mamesh, in der Meile, in der gewaltige Kiddush Hashem, in der gewaltige Nachazriach, ich wollte Marech sein, ob sie spät, ich kann auch immer suchen, aber kein Wort, steht in Chidu, in Choymas Anoch, auf Tehillen Perik Yitzayin. Also er sagt, auch in seinem Seifer, mit Bargdayim, mit Marech es mit. So, du, steht noch so. Aber ich habe letztens gesehen, als der Chofetz Chaim sucht das auch in Schmira Saluschen, Schara, Teure, Peire, Gwuch. Sucht der Chofetz Chaim. Veda, ki kol am Machzik, jedai, loim dai Teure, Bechayov, afili, oyu am Uretz, afili, oyu am Uretz, afili, zoiche, shele usid, yaida, gam hi, es a Teure. Steigt in Chidu, bei mir, aber er leicht sie werte, vedu wo pushet ise. ודובו פושט איזה, אז אוי פושט איזה, אז אוי פושט איזה, ודובו פושט איזה, וזוכת ממילא תסבוינם. אם אוי מגיעים לאודם ואוי מלוי, כן אני בבאס ראש מהניק, כסתו על הקומפיוטר, ממחת אני אפרישן, מלאי תסענה אני קרופ, כן אני בבאס ראש מהניק. ואי את עוד גבי, ועודדת בקים על התור עובדי אימפורציה, הפור יופו רוס, ואיבות שבלת מה חזה עזה, ובנמו יצר רחוך מן קופרן, ובנמו קופיוטר מן קופרן. וזה אפילו מסכת סחס. וזה אפילו בעולם הזה שאין הוא ניודים די גוידר קדישס וערכס התוארה. זאת אומרת, אוי יהודו מסבוינן תומית בחי ובוזה, הוי רוץ אחר לא עם די תוארה להחזיקום ולהחזיק יודום, אל ארבע יויסטר ממה שירוץ לעשות עסוקים את זה משליטפים.